שלום, שמי מוטי זליקוביץ' ואני מנכ"ל עמותת מלבב, העמותה המובילה בארץ לטיפול בחולי האלצהיימר. ברצוני לאחל בשמי, בשם הצוות, בשם ההנהלה ובעיקר בשם המטופלים שלנו, חג שמח לכל בית ישראל, חג מתן תורה שמח, ובעזרת השם בשנה הקרובה אולי גם נמצא תרופה למחלה זו. בהזדמנות זו, אם ברצונכם להעביר ברכת חג שמח לקשישים שלנו, בתחתית סרטון זה ישנם ההוראות כיצד להעביר זאת, ונשמח להדפיס את ברכותיכם, ובמהלך הימים הקרובים להעבירם באופן אישי לכל קשיש וקשיש במועדונים שלנו. שוב תודה, חג שמח ולהתראות בשמחות.